כבוד הרב, אני מחיל הים הישראלי ואני מאחל לך בריאות בכל המבורך מסבור. ואני אשמח מאוד לקבל את הברכה שלך, של ההצלחה של הנייבי הישראלי. ובכל מקום יוגן על ארץ הקודש ועל עם הקודש בכל העניינים ובאופן המותר על פי שולחן ערוך. תודה רבה. שמעתי שאתה היית גם כן בנייבי, בענייני הנייבי. כן. כן, אתה מהנדסוניות. זה חלקי של זבולון. יששכר היה עוסק בתורה, ולכן הוא מסתעניין מה קורה עם זבולון. כי כשאני עסק גם בתורה, אז אני מתעניין מה יעשה עם זבולון. ויהי רצון שבכל ענייה תהיה קופת צדקה, וזה יחזק את הביטחון של העניות, ובמיוחד בזמן האחרון שהיו כמה מאורעות בלתי רצויים לאחרונה. תודה רבה. ומכאן להבא צור היסטריש. תודה רבה. בשביל הגנה על כל ארץ ישראל.